שלום לכולם, היום נלמד איך לזהות איזה חומרה יש לכם במחשב. נלך לאייקון של הווינדוס בשולחן העבודה, לחץ כפתור ימיני, מנהל המשימות, לשונית ביצועים, ניכנס ל-CPU, פה אנחנו רואים את סוג המעבד שיש לכם במחשב, וגם למטה יש לכם את זמן פעילות המחשב, כמה זמן הוא דולק. מתחת זה מראה לכם כמה זיכרון RAM יש לכם במחשב, כמו שאתם רואים אצלי יש 32. כאן מראה לכם איזה סוג דיסק יש לכם במחשב, כמו שאתם רואים אצלי SSD, שזה דיסק מהיר, ובדרך כלל במחשבים הישנים יש לכם HDD, שמומלץ להחליף אותו ל-SSD, שיהיה יותר מהיר. ואתם רואים פה גם את סוג הדיסק, כמו שכתוב אצלי, קנדיסטון. למטה אנחנו רואים את הכרטיס מסך של לוח האם, אינטל GeForce 630, ומתחתיו אתם רואים את הכרטיס מסך, כמו שאתם רואים אצלי יש NVIDIA GeForce GTX 1650.